שהרבה זמן לא שמעו ממך, ולא הרגזת הרבה זמן אף אחד, ואז אני אבין למה כתבת את הפוסט הזה, אז האם יש הסבר אחר לשמחה לעת שאתה מביע מול מה שקרה כאן, או מול הזעתות שהוא המשל לחברה החרדית כולה? אתה לא קראת, אתה לא קורא את זה, אני נרתע מהתחושה הזאת שמחה לעת, אני מצטער, אבל אתה לא היית פונה אליי אם היית חושב שזה רק ירון דונדון הפרובוקטור שחש כך. אתה פונה אליי שאתה חושב שבצורה זו או אחרת ביטאתי רגשות כמוסים שרבים. אני רק העזתי לבטא אותם. אתה לא היית פונה אליי כי רצית לתת מוצא לרצון שלי לפרובוקציה. אז למה האבל הזה הוא לא האבל שלך? האבל הזה הוא לא האבל שלי כי אנחנו לא בני עם אחד. לצערי.